שיעור שעבר ראינו שאלות לגבי מציאת שורשים של פולינום. אז למצוא שורשים של פולינום זה לא דבר פשוט. המשפט היסודי של האלגברה ייתן לנו את הפוש הראשוני איך אפשר יהיה למצוא שורשים, אבל אנחנו נראה שלצערנו לא נוכל למצוא את כל מה שאנחנו רוצים. אז בואו נראה מה בכל זאת אנחנו יכולים לעשות. אז אנחנו נכיר את המשפט היסודי של האלגברה ומסקנות ממנו שחלקן יאפשרו לנו למצוא שורשים של פולינום. אז בואו נתחיל. מהו המשפט היסודי של האלגברה? המשפט היסודי של האלגברה אומר שאם יש לי פולינום fx שהוא a n x n ועוד ועוד עד a0 ממעלה n, זוכרים מה זה פולינום ממעלה n? a n שונה מ-0. אם מקדמים ב-c, בשדה המרוכב, אז ל-fx יש לפחות שורש אחד בתוך המרוכבים. כלומר, כשאתם נותנים לי פולינום, לא משנה מאיזה מעלה, צריך להיות n גדול מ-0, המעלה 0 אנחנו לא מתעסקים בנושא הזה, מעלה 1 או יותר, תמיד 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 נוכל למצוא שורש, אבל בתוך המרוכבים, לא בממשיים בהכרח. אוקיי, עכשיו שימו לב, המשפט הזה הוא המשפט היסודי של האלגברה שהוא הוכח לראשונה על ידי גאוס. אין למשפט הזה הוכחה פשוטה שאנחנו יכולים להביא בקורס הזה. אנחנו לא נוכיח את זה. צריך הרבה מאוד ידע מאוד עמוק במתמטיקה בשביל להביא הוכחה למשפט הזה. אז אנחנו לא נתעסק עם ההוכחה, רק נכיר אותו. אנחנו נביא כמה מסקנות שנובעות מהמשפט הזה ובמשפטים אחרים, והם יעזרו לנו למצוא שורשים של פולינום. זה משפט קיום. מה זה אומר משפט קיום? הוא מצביע על זה שיש שורש, הוא לא אומר לנו איך למצוא, ולכן למרות שיש משפט שאומר קיים שורש, אנחנו עדיין לא תמיד נדע למצוא אותו, אבל לפעמים הידיעה שהשורש שם מאוד תעזור לנו. ודבר אחרון, המטרה שלנו היא כמובן למצוא את כל השורשים של פולינום נתון, ואנחנו נראה מהם היכולות שלנו לעשות את זה, כשאין לנו פטנט שמוצא לנו תמיד את כל השורשים. אז בואו נתחיל לראות מה כן אפשר בכל זאת לעשות. אז אני מזכירה לכם את משפט השארית שכבר ראינו. משפט השארית אמר שאם יש לי פולינום ממעלה n שהוא גדול או שווה ל-1, אז שארית החלוקה של fx בפולינום g שהוא x מינוס a, יהיה שווה ל-f של a. מזכירה לכם שכשאנחנו מחלקים בפולינום, פולינום ופולינום, אם חילקתי ב-x פחות a, המעלה של השארית צריכה להיות קטנה ממש מהמעלה של המחלק. אז אם המעלה פה היא 1, מעלת השארית קטנה מ-1. מה נשאר לנו? מעלה 0, מספר. מיהו המספר ראינו במשפט השארית? f של a. תציבו את ה-a הזה בפולינום, תקבלו מספר, זו השארית. עכשיו, המסקנה היא שכשאני מחלקת את fx ב-x פחות a, אני מקבלת מנה q של a ועוד שארית מספר שזה f של a. אנחנו כותבים את הכל ביחד, לא כחילוק אלא ככפל. fx שווה x פחות a כפול qx ועוד f של a. עכשיו נראה את המסקנה הראשונה שנובעת מהמשפט היסודי של האלגברה, שאומר לי שאם אתם נותנים לי פולינום, תמיד יש לי a כזה במרוכבים שיהיה שורש. עכשיו תראו איך שני הדברים האלה ביחד מתחברים. אם fx הוא פולינום ממעלה n גדול שווה ל-1, אז x1 הוא שורש של fx, אם ורק אם x פחות x1 הוא גורם של fx. מה זה אומר גורם? אני מזכירה לכם, אם ורק אם f של x שווה x פחות 1 כפול qx. גורם פירושו אין שארית בחלוקה, ולכן אתם רואים שפה לא כתבתי שום שארית. כש-qx, מי זה qx שכתוב לכם שם? זה פולינום ממעלה n פחות 1. למה n פחות 1? תזכרו בשיעור הקודם, כי אני לקחתי פולינום ממעלה n, וחילקתי בפולינום ממעלה 1. לכן המנה היא פולינום ממעלה n פחות 1. אז שוב מה אומר המשפט? המשפט אומר שמספר מסוים x1 הוא שורש, אם ורק אם x פחות x1 הוא גורם של הפולינום שלנו. כלומר, כשאנחנו נחלק
את fx ב-x פחות 1 לא תהיה שארית. בואו נוכיח את המסקנה. משפט השארית אומר שאם אני לוקחת את הפולינום ומחלקת ב-x פחות x1, אני מקבלת מנה ושארית f של x1. זה מה שהזכרנו למעלה. רק ציטטתי מחדש את המשפט. עכשיו נראה את הכיוון הראשון. נגיד שאני יודעת ש-x1 הוא שורש. מה זה אומר לי? ש-f של x1 הוא 0. כלומר, החלק הזה מתאפס, לא צריך לכתוב אותו. אם אני לא כותבת אותו, מה אני מקבלת? x פחות x1 כפול qx. אין שארית. זה בדיוק אומר ש-x פחות x1 הוא גורם. הנה הכיוון השני. נניח ש-x פחות x1 הוא גורם של fx. כלומר, מה זה אומר גורם? איבר במכפלה. אז f של x שווה ל-x פחות x1 כפול qx. רגע, אז לאן נעלם f של x1? אם לא כתבתי אותו פירושו שזה 0. אם f של x1 הוא 0, אז x1 הוא שורש. זהו, הוכחנו את המסקנה. בואו נעבור למסקנה 2. יש לי פולינום f של x שווה ל-a, n, xn ועוד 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 a. 0, פולינום ממעלה n גדול שווה ל-1. אני מזכירה לכם, כל עוד מחפשים שורשים, המעלה צריכה להיות מ-1 ומעלה. אזי, קיימים x1, x2 עד xn ב-c, במרוכבים, כך שעכשיו אני לוקחת את fx ואני מפרקת אותו לגורמים. an זה המקדם המוביל, x פחות x1 כפול x פחות x2 כפול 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 x פחות xn. כלומר, מהמשפט היסודי של האלגברה, שתמיד יש לי לפחות מספר אחד, וממה שראינו מסקנה מספר 1, אני אחבר אותם ביחד ואני אקבל שאני יכולה לקחת את הפולינום שלי ולפרק אותו לגורמים ליניאריים, גורמים ממעלה אחת, בתנאי שאני מרשה למספרים x1, x2 להיות ב-c, כי זה מה שהמשפט היסודי של האלגברה מאפשר לי להניח, שהמספרים האלה נמצאים ב-c. בואו נראה למה זה נכון. אז הנה הוכחה. אני לוקחת את הפולינום, a, n, xn וכן הלאה, ואני מוציאה את a, n מחוץ לסוגריים. לא רוצה להתעסק עם a, n, אנחנו נכתוב אותו בחוץ. אז מ-xn נשארתי עם מקדם 1, וכאן בכל מקום כמובן חילקתי ב-a, n. מותר לי? בוודאי, כי כשאמרנו שהמעלה היא n, a, n שונה מ-0. מותר לחלק, הוצאנו אותו מחוץ לסוגריים. אין לנו שום בעיה עם זה. ולכל מה שנשאר כאן בפנים, נקרא Q1. אז מה זה Q1 של X? Q1 של X זה פשוט פולינום ממעלה N. הנה אני מראה לך, כותבת לכם. המעלה של Q1 היא N. עכשיו נתחיל לעבוד. זה היה רק איזשהו סידור שיהיה לנו נוח. איך ידעתי שאני רוצה את הסידור הזה? כי תראו לאן אני רוצה להגיע. AN כפול משהו. אז דבר ראשון, נוציא את ה-AN. אז את AN כפול משהו כבר יש לי. עכשיו נתחיל לעבוד. אז אמרנו, הנה AN והנה Q1. לכן את fx אני יכולה לכתוב כ-AN כפול Q1 של x. עכשיו, אני יודעת ש-Q1 של x הוא פולינום. המשפט היסודי של האלגברה מה אומר לי? יש לו לפחות שורש אחד ב-c. x1 שכשנציב בתוך Q1 נקבל 0. מה המשמעות של זה לפי מסקנה מספר 1? אנחנו יודעים ש-x פחות x1 הוא גורם של q1. כלומר, את q1 אני יכולה לכתוב x פחות x1 כפול q2. מי זה q2 אתם שואלים? הנה q2. זה פולינום שהמעלה שלו n פחות 1. q1 ממעלה n, q2 n פחות 1. מה נעשה עכשיו? נמשיך באותה דרך. עם איזה פולינום? עם q2. בואו תראו איך זה קורה. אז יש לי f של x שווה an q1 של x. במקום q1 של x, אני שותלת פנימה את x פחות x1 q2. הנה, x פחות x1 q2. עכשיו אני עושה את אותו רעיון. מסתכלת על q2. זה פולינום ממעלה n פחות 1. המשפט היסודי של האלגברה, מה הוא אומר לי? הוא אומר לי שיש לו לפחות שורש אחד במרוכבים. איך נקרא לו? באופן מאוד מוזר, x2. q של x2 שווה ל-0, אם ורק אם, לפי מה שראינו קודם, במסקנה 1, אני יכולה את q2 לכתוב x פחות x2 כפול פולינום q3.
מי זה הפולינום Q3 אתם שואלים אותי? אני צריכה לקחת את המעלה של Q2 ולהוריד ב1. מה אני אקבל? מעלה n פחות 2. מה נעשה עכשיו? לא מפתיע. בדיוק את אותו דבר עם הפולינום Q3. אז נעשה את זה טיפה יותר זריז. אני מציבה במקום Q2 את x פחות x2 Q3. הנה, במקום Q2 הצבתי, ועכשיו אני ממשיכה לעבוד עם Q3. Q3 מתאפס בנקודה x3, כלומר זה השורש שלו, ולכן לפי מסקנה 1 זה גורם, אני אכתוב את Q3 כ-x פחות x3 כפול Q4. מעלת Q4, n פחות 3. וככה אנחנו ממשיכים וממשיכים וממשיכים. כל פעם לוקחים את מה שנשאר, והמעלה יורדת ב1. כמובן שזה לא יימשך לנצח. כשנגיע למעלה 0, סיימנו. אז בואו נראה את השלב האחרון בתהליך. fx יהיה שווה, an, x פחות x1, x פחות x2, ככה זה ממשיך עד שמגיעים לאיזשהו פולינום qn. בואו רק נראה מי זה qn שנשאר. qn מתאפס בנקודה xn, כלומר xn זה השורש שלו, וזה קורה כש-x פחות xn כפול qn ועוד 1 מתקבל גורם, והפולינום qn ועוד 1. מה המעלה של qn ועוד 1 עכשיו? המעלה כבר היא 0. מה זה אומר פולינום עם מעלה 0? זה בסך הכל מספר. אבל לא לשכוח ממה התחלנו. התחלנו מפולינום שהמקדם המוביל שלו היה 1, ולכן אין ברירה. qn ועוד 1 מספר, כי המעלה 0, והמקדם המוביל צריך להיות 1, אין לזה ברירה. זה חייב להיות 1. ולכן מה קיבלנו בסוף? ש-fx שווה an. x פחות x1, x פחות x2, וככה זה ממשיך עד x פחות xn. זהו, סיימנו. מסקנה 3, הנה עוד מסקנה שאנחנו נמצא. אם יש לי פולינום an, xn ועוד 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 a0, פולינום עם מעלה n, שוב an, שונה מ-0 כי המעלה היא n, n גדול שווה ל-1, כי מחפשים שורשים. אז ל-fx קיימים בדיוק n שורשים ב-c, לאו דווקא שונים זה מזה. עכשיו אני כבר יודעת, יש לי מעלה 4, יהיו לי 4 שורשים. במרוכבים. יש לי מעלה 20, יהיו לי בדיוק 20 שורשים. במרוכבים. אבל מה? הם לאו דווקא שונים זה מזה. הם לא חייבים להיות שונים זה מזה. זוכרים שהיה לנו 0 שורש שמופיע פעמיים? זה בדיוק מה שיש לנו פה. אז בואו נסתכל. הנה ההוכחה. מסקנה 2 אמרה לי שאני יכולה לקחת את הפולינום שלי ולפרק אותו an, x פחות x1, x פחות x2, וככה זה ממשיך עד x פחות xn. אז המספרים האלה, x1, x2 עד xn, חיים במרוכבים. זוכרים למה במרוכבים? זה מה שהבטיח המשפט היסודי של האלגברה, שהמספרים האלה נמצאים במרוכבים. לכן כל אחד מהמספרים מקיים f של xj שווה 0. תציבו x1, הנה זה מתאפס. כבר לא אכפת לי מה יוצא שם. תציבו x2, מה יוצא פה? לא יודעת. מה יוצא פה? 0. אוקיי, אז הכל 0. וכן הלאה. אז הנה לנו n שורשים. לכן x1, x2 עד xn הם n שורשים של הפולינום שנמצאים במרוכבים. שורשים אלה לא חייבים להיות שונים זה מזה. כמו שכבר ראינו עם ה-0. בואו נראה רגע דוגמה ממש ממש פשוטה, בלי להתאמץ, רק להבין מה זה אומר שהשורשים לא שונים. הנה פולינום, x בריבוע מינוס 2x ועוד 1, מעלה 2, אני מצפה לשני שורשים. לאו דווקא שונים. מי הם שני השורשים? במקרה הזה שניהם שווים ל1. אנחנו כולנו יודעים מה כתוב פה. x פחות 1 בריבוע, ולכן זה x פחות 1 כפול x פחות 1. 1 מופיע פעמיים. והנה דוגמה אחרת, f של x שווה ל-x בריבוע מינוס 1, מי הם השורשים פה? שוב, לא צריך להתאמץ, כולנו כבר יודעים, 1 ומינוס 1. פה קיבלנו שני שורשים זהים, פה קיבלנו שני שורשים שונים. הנה מסקנה 4. אם יש לי פולינום ממעלה n גדול מ-1, n שונה מ-0, אנחנו כל הזמן עם אותה כותרת. לכן זה הכל מסקנות שנובעות ממה שכבר ראינו עד עכשיו. אז x, ויש לי x1, x2 עד xk, השורשים השונים. עכשיו אני סופרת רק את השורשים השונים של fx. אז רק השונים, שימו לב, יש לי n שורשים לפי מה שראינו עד עכשיו, ואני פה ספרתי רק k. מה הקשר בין n ל-k?
k חייב להיות קטן או שווה מ-n, כי לקחתי רק את השונים. מה אני אקבל עכשיו? מאוד פשוט. fx שווה ל-a,n, x פחות x1 בחזקת m1, x פחות x2 בחזקת m2 וכן הלאה, x פחות xk בחזקת mk. במילים אחרות מה עשיתי? כינסתי איברים דומים, זה כל מה שעשיתי. mj נקרא הריבוי של השורש xj, ובנוסף, סכום כל הריבועים, m1 ועוד m2 עד mk, שווה ל-n. זוכרים מה זה n? מעלת הפולינום. כלומר, כאשר אני מסתכלת כמה פעמים x1 מופיע כשורש, זה כתוב לי בחזקה פה, m1 פעמים. איך קוראים למספר הזה? הריבוי של x1. כמה הרבה פעמים הוא מופיע כשורש. מסקנה 4 היא תוצאה ישירה של מסקנה 3. אני יכולה לכתוב x פחות x1 כפול כפול x פחות xn, נכנס את האיברים הדומים כי ה-x'ים שם לא היו שונים בהכרח, ונקבל את מה שכתוב כאן. רק לכנס איברים דומים, אין לנו יותר מה לעשות. בואו נראה עוד דוגמה אחרונה. יש לי פולינום x בשביעית ועוד x בשישית מינוס x בחמישית ועוד x ברביעית. אני רוצה למצוא את כל השורשים. כמה שורשים אני אמורה למצוא? 7. למה? כי יש לי מעלה 7. אז בואו נתחיל. הנה הפתרון. קודם כל תוציאו מחוץ לסוגריים את x ברביעית. זה המקסימום שאפשר. הנה כבר מצאתי 4 פעמים את 0. 0 מופיע כבר 4 פעמים. נשארתי בפנים עם פולינומי מעלה 3. כלומר אני מצפה למצוא עוד 3 שורשים. ברור. 4 כבר מצאתי, חסר לי 3, כי סך הכל יש לי 7. מה אני אעשה עכשיו? אני עושה פירוק לגורמים. מוציאה x בשלישית ו-x בריבוע, אני מוציאה x בריבוע החוצה, נשארתי עם x ועוד 1. ממינוס x מינוס 1, תוציאו מינוס החוצה. מה יישאר לכם? x ועוד 1. נוציא את x ועוד 1 גורם משותף, ונקבל x ברביעית, x ועוד 1 גורם משותף, x בריבוע פחות 1. x בריבוע פחות 1, אנחנו יודעים לפרק ל-x פלוס 1, x מינוס 1. בואו נכנס איברים דומים כמו שראינו במסקנה 4, ונקבל, x ברביעית, כפול x ועוד 1 בריבוע, כפול x מינוס 1. מה זה אומר? שימו לב, מה קיבלתי שורה תחתונה? 0, x1 שווה ל-0 מריבוי 4. הנה, אני מסתירה אותו. x1 שווה, x2 שווה למינוס 1 מריבוי 2, מינוס 1 מריבוי 2, ו-x3 שווה ל-1 מריבוי 1. 1 מריבוי 1, אין לי פה חזקה. סכום כל הריבועים. 4 מפה, 2 מפה, 1 מפה, 4 ועוד 2 ועוד 1 זה 7. מי זה 7? מעלת הפולינום. הנה עוד טענה מאוד חשובה. x0 הוא שורש מריבוי k. אמרתי לכם, אנחנו נוכל לדעת מראש מה הריבוי של כל שורש. והנה המשפט שאומר לנו איך עושים את זה. x0 הוא שורש מריבוי k של פולינום fx, אם ורק אם, שימו לב מה כתוב כאן. f של x0 שווה 0, וגם הנגזרת בנקודה x0 שווה ל-0, וגם, הנגזרת ה-k מינוס 1 בנקודה 0, x0 שווה ל-0, אבל הנגזרת ה-k בנקודה x0 כבר לא מתאפסת. הנגזרת הראשונה ששם הפולינום לא מתאפס, הנגזרת לא מתאפסת, זה הריבוי של השורש. אנחנו לא נוכיח את זה כאן. הציור הזה שאתם רואים פה של המגילה אומר, תפתחו את הטקסט שמופיע באתר הקורס, תוכלו למצוא את ההוכחה. הוכחה מאוד פשוטה, היא רק לא לענייננו כאן, אז אנחנו לא מביאים אותה, אבל תמצאו אותה כתובה בטקסט. אז הנה רק נדגים, x0 שווה ל-1 הוא שורש של הפולינום הזה. למה? זוכרים? סכום המקדמים 0. 5 זה המעלה. 1 פחות 2 ועוד 1 זה 0. נפלא. בואו נמצא את הריבוי של 1. כבר מצאתי שורש. מה אכפת לי למצוא את הריבוי? איך אני אמצא את הריבוי? נתחיל לגזור.
הנה אני גוזרת. נגזרת ראשונה, 5x ברביעית מינוס 8x בשלישית, ועוד 3x בריבוע. תזכרו שלגזור פולינומים זה אחד הדברים הכי פשוטים שיש. אז אם כבר יש לי שורש, מה אכפת לי למצוא כמה פעמים הוא מופיע? אני מציבה x0 שווה ל-1, במילים אחרות, מחברת את המקדמים. 5 מינוס 8 ועוד 3 זה 0. מתאפס, הנגזרת התאפסה. בואו נגזור שוב. הנגזרת השנייה, 20x בשלישית מינוס 24x פלוס 6. שימו לב, 20 ועוד 6 זה 24. עברנו את מינוס 24, ולכן סכום המקדמים לא 0. אז x0 שווה 1 הוא לא שורש של הנגזרת השנייה. הנגזרת השנייה זו הנגזרת הראשונה שלא התאפסה, לכן הריבוי הוא 2. הריבוי של x0 שווה 1 בפולינום הזה הוא 2. זהו, בזה סיימנו. בשיעור הבא נראה טריק נוסף למצוא שורשים של פולינום. תודה רבה לכם.